ועוד הם ממשיכים לענות אותי עם שבב הסוסיתא שהם שמו לי בראש בניתוח מוח בכפייה בשנת 2016. מאז הם מענים אותי 24 שעות 7 ימים בשבוע, כבר 6.5 שנים, בהנאה ובחדווה. לא מחסירים אף רגע ואף דקה, 24 שעות 6.5 שנים מסביב לשעון. בסופי שבוע באופן מיוחד הם מענים ומתעללים. הם מונעים ממני לישון, עושים לי זמזום עוצמתי בתוך המוח וגירוי פה. חוזר ונשנה כל הלילה, אני מנסה להירדם. והם עושים לי זמזום עוצמתי. חזק כשאני בקושי שומע את הסביבה. עכשיו אני חוזר על אותם דברים שוב ושוב כדי שדבר לא יוצא מהקשרו. במקרה שמישהו יראה רק סרטון אחד, אז אני לא רוצה שדברים יצאו מהקשרם, אז אני חוזר על חלק מהדברים שוב ושוב. עכשיו כשאני יושן הם עשו לי משהו בניתוח מוח בכפייה, שכשאני יושן אין לי חלומות ואין לי שינה עמוקה, אלא יש לי זמזום עוצמתי בתוך המוח. ככה במהלך כל השינה שלי, אפילו יותר חזק ממה שאני עושה. וכשאני מתעורר, אני לא מתעורר, אני מתעורר בגלל הזמזום הזה במוח, אני לא מתעורר לבד. הם מעירים אותי כל פעם עם זמזום עוצמתי במוח, וכשאני מתעורר כל המוח שלי מצלצל ואני בקושי שומע את הסביבה, לפעמים למשך שעה, לפעמים חצי שעה, לפעמים שתי דקות, לפעמים משאירים לי את זה ככה שבוע או שבועיים. וככל שאני יושן יותר זמן, אז ככה אחרי זה הם עושים לי צלצולים יותר עוצמתיים ולמשך יותר זמן. אז אני צריך כאילו לחשוש, לא לישון הרבה, ובכל מקרה הם לא מאפשרים לי לישון הרבה, מאפשרים לי לישון איזה 3-4 שעות בלבד. כל פעם שאני כל הזמן אהיה במצב של חוסר שינה, ועייפות מתמדת וחוסר יכולת לתפקד. זה ידוע שהתפקוד של הבן אדם יורד כמעט בחצי שהוא במצב של עייפות. הם קוראים לזה כדי להציג מראה קשה ככל האפשר. יש להוציא ממנו תגובות קשות וחריפות כדי להציג מראה קשה ככל האפשר. ככה הם כותבים במשגיאות כתיב אחד לשני באותיות מהירות עיניים. הם מעלים אותי כל היום, בשלושת השבועות האחרונים, באופן מיוחד, גם ביום וגם בלילה, הם הגבירו את העוצמה מאוד. זה עושה לי בזזז עוצמתי במוח שאני בקושי שומע את הסביבה, והם עושים לי פה שוב ושוב, שוב ושוב גירוי. גירוי, תקירות בראש וכאב ראש, כאבי ראש חזקים כל הזמן. אני לוקח אופטלגין, משככי כאבים, כל יום אני לוקח כמעט איזה אחד או שתיים, לפעמים גם שלוש. וכל הזמן הם מענים אותי, 6.5 כבר שנים, ועוד ידם נטויה. ככה כל הלילה הם מינו אותי, דקה אחרי דקה. מה זה כל הלילה כבר? זה 3 ימים ברציפות. הם עושים שיהיה לי כל הזמן זמזומים בתוך המוח. שאני בקושי שומע את הסביבה. ופה גירוי חוזר ונשנה. החיות האדם האלה, בהמשך לכל מה שסיפרתי, בשעה 5.42 בבוקר יום חמישי, 15 בדצמבר 2022.